צופים יקרים, שלום וברכה. אנחנו השבוע פרשת ראה מוצאים את המילה בליעל פעמיים. בליעל, אנשי בליעל. בליעל, חסרי עול, פורקי חוק, לא יודע, פורקי חוק, חסרי, בליעל, אנשי בליעל, בליעל. אתם מכירים מילה יותר אגרסיבית, יותר חריפה? על מי נאמר אנשי בליעל? על מי שפעם שכח וקשר את הנעל השמאלית, את הנעל הימנית לפני הנעל השמאלית, הוא בליעל? או שלא יודע, עשה איזה שכח ברכת המזון? אז תקשיבו, תקשיבו רבותיי. יש שני בליעל בפרשת השבוע. בליעל אחד, אני מקריא, חומש, הנה כאן החומש, פרשת השבוע. תקשיבו. כי תשמע באחד עריך אשר השם אלוקיך נותן לך לשבת שם, לאמור, יצאו אנשים בני בליעל. בני זה לא הבנים של אבא שלהם, הוא היה בליעל, אלא זה כמו בן תורה, בן זה בתוך המחלקה הזו, בן בליעל. אנשים בני בליעל מקרבך, וידיחו את יושבי עירם לאמור, לך ונעבדה אלוהים אחרים. כתוב שצריך להרוג אותם, ואסור לחמול עליהם, ואסור ללמד עליהם זכות. אנשים בני בליעל. מדיח, מייסיס ומדיח, זה סוגיה ארוכה מאוד. אין שום עבירה בעולם שמתייחסים אליה כל כך בחומרה כמו אל בני הבליעל האלה, שמדיחים את אנשי עירם לעבוד עבודה זרה. זה לא נושא להיום, אבל בני בליעל. ורבותיי, תקשיבו טוב, עוד פעם אחת מופיע בן בליעל בפרשת השבוע, בבקשה. בפרק ט"ו, פסוק, שכחתי. אלא מה? פסוק ט'. אתם שומעים? תקשיבו טוב. הישמר לך, פן יהיה דבר עם לבבך בליעל. מה? לאמור, קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, וראה עיניך באחיך האביון, ולא תיתן לו. וקרא אליך אל השם, והיה בך חטא. רבותיי, יש כזה מושג ששמיטה משמטת חובות. אני נותן למישהו הלוואה, הגיע שנת השמיטה, ההלוואה נמחקה, נכון? מכירים את זה, יפה. עכשיו מגיע אליי השכן ואומר לי חודשיים לפני שמיטה, תלווה לי 50,000 שקל. עוד מעט שמיטה, לא? בליעל! עביד זורי! מה? בואו ננתח את זה. יש לי שכן, מסכן, אין לו כסף, או בא מישהו מרחוק, לא חשוב, מבקש תרומה. כמה זה תרומה? 10 שקלים, 5 שקלים. הוא מספר סיפור נורא דרמטי, לא יודע, יש סיפורים דרמטיים בעולם. 50 שקל, 100 שקל, אתה יודע מה? 1,000 שקל. אני ממש התאמץ, סביא לו, הסיפור באמת, באמת, באמת נגע לליבי, 1,000 שקל. זה סיפור אחד. אבל יש לי שכן אחר, מצד השני של הדלת, של הרחוב, של, סליחה, של החדר מדרגות, מחתן את הבת שלו, בעוד 3 חודשים. ואומר לי, תשמע, רבי יצחוק, רבי ינקל, רבי ארל, אתה יודע שאני צריך לחתן את הבת שלי, אני הבטחתי 300,000 שקל, ולרש אין קול. לא יודע כמה כסף יש לך, אין לך, גם לך יש ילדים, יש לך בטח איזה חיסכון, 2, משהו ככה, מתחת הבלטות, סתם שוכב באפס מעשה, לא? תלווה לי איזה 200,000 שקל לחצי שנה, שנה. הילד שלך הוא בסך הכל בן 16-17, עד שיגדל. אני אלווה לו 300,000 שקל שחסכתי כל חודש, כל חודש שמתי בצד 2,000 שקל, 1,000 שקל, 3,000 שקל, בשביל לחתן את הילדים. עכשיו אני אתן לו את זה, השנורר הזה, למכולת הוא לא משלם, איך הוא יחסיר לי את זה? בליעל, תן לו מיד, תן לו מיד, מה? אני באמת חייב לשחרר את הארנק שלי לכל לווה, כדי לא להיות, אוי ודוד זורה? האומנם? תקשיב, אני מקריא שוב את הפסוקים. ישמר לך, פן יהיה דבר עם לבבך בליעל. בליעל, זה חמור. לאמור, קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, וראה עיניך באחיך. ולא תגיד לו, קרבה שנת השבע, אתה רוצה להתחמק. בואו רבותיי ננתח את הנושא, ונראה שהקצעקתה לא כל כך נורא.
במה מדובר כאן? ההוא שלוקח ממני את ההלוואה, אולי אתם יודעים מה הגזמתי, 300 אלף שקל הגזמתי. אבל שכן דופק בדלת, הסתבכו לי הסיפורים בשיניים, אל תשאל, הייתי אצל רופא שיניים, מטפס על הקירות, צריך להחליף את כל השיניים בלגן, 50 אלף שקל. תעשה לי טובה, תלווה לי 50 אלף שקל. האמת היא, אל תגלו למס הכנסה, יש לי 50 אלף שקל. לא מיותרים, אני חוסך אותם. עוד מעט חתונה לילדים, בר מצווה, אני חוסך. אבל אני לא צריך את זה למחר, אני צריך את זה עוד 3-4-5 חודשים. ובינתיים לא יכול לנשום מרוב כאבים בפה, אני לא יכול לתת לו את ה-50 אלף שקל שסתם שוכבים אצלי תחת הבלטות, והאמת היא שזה יעשה לי גם טוב בלב. אני לפעמים פוחד לעזוב את הבית, יבואו גנבים, אני יודע, ככה זה אצלו, אני רגוע. אבל מה? הוא יחזיר? איך הוא יחזיר? מאיפה הוא יחזיר? בחיים הוא להחזיר, הוא לא גומר את החודש. מאיפה הוא יחזיר? אז אני שואל אותו, תגיד לי, אתה רוצה 50 אלף שקל, מאיפה תחזיר? אתם יודעים מה הוא אומר לי? השם יעזור. סליחה, אני לא מבין. כדי שהשם יעזור לך, הוא צריך אותי מתווך, הוא לא יכול לעזור לך באופן ישיר? למה אתה חושב שהוא יעזור לך דרכי ולא לבד? ואז כשאתה לא תחזיר לי, אני אצטרך להרים עיניים למעלה ולהגיד השם יעזור, ולכת למישהו אחר להגיד לו, תלווה לי השם יעזור ואני לא אתן לו והשם יעזור. למה הקדוש ברוך עושה את כל הגלגולים האלה? שיעזור לך ישירות, למה הוא צריך אותי? בקיצור רבותיי, מי שלווה הלוואה ולא יכול להחזיר אותה, אין לו מאיפה להחזיר, וכשהוא לא מחזיר, אז הפסוק אומר, לווה רשע ולא ישלם. אומרים חז"ל, אנחנו חשבנו מישהו לוקח הלוואה ולא משלם אותה, אז הוא רשע, נכון? לא. הוא רשע משעת ההלוואה. אם אתה יודע שאין לך אפשרות להחזיר, אתה לא רשע כשאתה לא מחזיר, אתה רשע כשאתה לוקח. אם הוא רשע כשהוא לוקח, אז אם אני נותן לו, נו, מה אתם אומרים? אני עובר על לפני עיוור, לא תיתן מכשול. אתה חושב שאתה עושה מצווה, מצוות הלוואה. עשית עבירה. עשית עבירה, הכשלת גרשה בלקחת הלוואה מבלי אפשרות להחזיר אותה. זאת אומרת, את הסיפור הזה שכאן ההוא שלוקח ממני הלוואה ולא יכול להחזיר אותה, את הסיפור הזה מחקנו. לא מדובר על אחד כזה. מדובר על אחד שכן יכול להחזיר. בן אדם נורמלי, עובד, הוא עובד, אשתו עובדת, יש הכנסה קבועה. הוא מצליח להסתדר בסוף החודש. אבל 50 אלף שקל בפעם אחת אין לו. הוא יכול לשים בצד כל חודש 2,000 שקל, 3,000 שקל, 1,500. בשנתיים הוא ישים 50 אלף שקל. אז הוא אומר לי, תעשה לי טובה, תלווה לי 50 אלף שקל לשנתיים. כל חודש 1,000-2,000 שקל. זה נורמלי. נכון? יש לו מאיפה להחזיר. אבל רגע. עוד מעט תבוא שנת שמיטה. מאיפה תחזיר? מה יהיה? גנב שכמוך. למה אתה פוחד משנת שמיטה? כי אתה חושב שאולי הוא לא, הרי בסך הכל לא מדובר פה על תחמן שמגיע יומיים לפני שנת שמיטה ואומר תלווה לי 200 אלף שקל. כי אף אחד לא טיפש, כולם יודעים שמחרתיים יגיע שמיטה. כולם יודעים את זה. אז לא נותנים לך או פרוסבול או שעושים עם תאריך מפורש, אני מלווה לך לעד חג סוכות שאחרי שנת שמיטה אם יש תאריך, אז זה לא, השמיטה לא משמטת. מדובר בשנים כתיקונה, שמיטה עוד 3 שנים, יש עוד זמן, אף אחד לא ממהר, רק מה פתאום קורה פנצ'ר, הוא סוחב, הוא התכוון לשלם תוך חודשיים לגמור את החוב שנה לפני שמיטה. רק מה קרה? פתאום הוא נהיה חולה, ואבא שלו, והאחים שלו, והוא נפטר, ואשתו נפטרה, וקיצור, והבית כאן התרסק. נאבדו לו האפשרויות להחזיר. ואז אני אסחוב את החוב עוד חודש, עוד חודש, עוד חודש, טרח, הגיע שנת שמיטה, נמחק. על זה מדובר פה, זה הבן אדם חושש. כי עוד פעם, עשינו לו ניתוח. אם החשש הוא חשש ריאלי, באמת האיש הזה לא משלם, אז אל תיתן לו. מה פתאום לתת לו? תן לו 10 שקלים תרומה וזה הכל. 50 אלף שקל, השתגעת? 3 שנים אני חוסך את זה. מדובר, הוא לווה, והוא יחזיר. הקטה פוחד, נכון, יחזיר, זה אם הכל יהיה בסדר. ומי אמר שהכל יהיה בסדר? אולי פתאום יהיה משהו?
חשש ריאלי, נכון? הרי בסך הכל באמת אין חוזה. כל כך הרבה אנשים אנחנו מכירים, היו בריאים, והצליחו, וחיו, והכל היה בסדר, פתאום, טח! הוא חולה, האישה חולה, אבא, נפלו סיפורים, מס הכנסה, לא יודע, תפסו אותו ברישום כוזב, לא, סיפורים, רבותיי, עד אין סוף. אז החשש הוא ריאלי, נכון? על החשש הריאלי הזה התורה מדברת, והיא אומרת, בליעל. למה בליעל? למה אתה מפחד שאצלו יהיה משהו גרוע? אולי אצלך זה יהיה? איי, וואי, באמת לא חשב. אצלי? משהו גרוע? בחיים לא. מישהו פעם אחת אמר, בחיים אני לא אמות. נכון? אחרי שתמות, כבר לא יהיה בחיים. מה זה? זאת אומרת ככה, אנחנו תמיד בטוחים שלנו זה לא יקרה. הסבא מסלבודקי, אני חושב שאמר את זה, אם לא, זה הסבא מנוורדוק, מישהו אמר את זה. אנשים מרגישים שיש מושג שאומרים לו, חבר'ה שטרברס. חבר'ה שטרברס. שטרברס זה נפטרים. יש חברת נפטרים. יש כזה ארגון, ארגון של אנשים שנפטרים בסוף. הארגון הזה זה ארגון, זה חברה, זה אנשים, יש להם כרטיס חבר, הם מנויים בחברה הזו, ובאמת בסוף מלאך המוות מגיע אליהם ואוכל אותם, לוקח אותם. אבל אני... אני לא בחברה הזו, אני לא משלם שם מיסים, אין לי כרטיס חבר שם, אני לא שייך לחברה שטרברס. אני לא מהחברת מתים, מהחברה שאלה שימותו בסוף. רבותיי, כל אחד ואחד מאיתנו חושב שהוא לא שייך לחברה שטרברס. לא נמות. לא בחברה שטרברס, ולא בחברה שיקרה להם משהו, ולא בחברה של כלום. כל אחד ואחד מאיתנו, יש לו חזקס חי, תשמע, עד היום אני חייתי, הכל היה בסדר, אין שום סיבה שזה לא ימשיך ככה עוד 17 אלף שנה או 400 אלף שנה, אין שום סיבה שמשהו ישתנה. רק מה יכול להיות שאצל כולם, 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 כולם מסביב, זה ימות, זה ייפול מנחסיו, זה, טרח, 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 טרוח, טריח, טרח, כולם יקרה להם משהו. אני צריך לבטח את הכסף שלי. שלא יקרה לי חס ושלום, מה שיקרה לכל הפושטים האלה, מתים, נהרגים, נפסעים, אני לא צריך, אני. זה לא בליעל? אולי אם תתן את ה-50,000 שקלים האלה, תבטיח את עצמך שגם לך לא יקרה כלום? אולי תפסיק להיות כזה מנופח, אני ואפסי עוד רק לי לא יקרה כלום? כשאתה מפחד לתת לחבר שלך שהוא בריא ומצליח ומרוויח ואשתו מרוויחה והחיים על מי מנוחות מתנהלים הכל בסדר, אתה מפחד לתת לו כי אולי יקרה משהו. ואתה לא חושב אם אולי יקרה משהו אז לא אצלו אלא אצלך. חבר'ה, שטרברס. זה מחשבת בליעל. אתה אין לך עול, אין לך אחריות. להפך, ככל שאתה יותר תהיה אחראי לחברה, יש לך יותר סיכוי לבטח גם את עצמך. כי אם אתה תהיה אחראי לחברה, אז תהיה חברה טובה מסביבך, תהיה חברה מגובשת. חברה מגובשת, כשלך יקרה משהו, יהיה מי שיעזור לך. ככה זה הולך. מי ש... דיילוני, הגמרא אומרת במסכת כתובות. מי שהולך ללוויה ומספיד אנשים, יספידו אותו. מי שעוזר לאחרים, יעזרו לו. יכול להיות שיום יבוא ואשתך תצטרך את הרופא שיניים הזה שעכשיו השכן דופק בדלת ומבקש 50,000 שקל. מאיפה יהיה לך? מאנשים שיודעים שאתה נותן כתף למי שצריך. ורבותיי, ולכאן אני רוצה להגיע לנקודה חשובה שכבר דיברתי עליה, אני חושב כאן פעם אחת, אבל צריך לדבר עליה 1,000 פעמים. יש מושג שנקרא צדקה. הלוואה זה לא צדקה. צדקה זה לתת, לתת תרומה 10 שקלים. אבל גם בצדקה זה איזשהו סעיף, גם הלוואה זה סעיף של צדקה. מה פירוש המילה צדקה? מה זה צדקה? אני לוקח שקל, מוציא מהכיס, נותן לעני, זה צדקה. מה זה צדקה? צדק. מה זה צדק? מה זה צדיק? כתוב בתורה מוזני צדק, זה לא פרשת השבוע. מוזני צדק יהיה לך. מה זה מוזני צדק? שהמוזניים מאוזנים. יש כאן צלחת, וכאן צלחת, ומוט עם חבל. כאן שמים כאילו ענבים, יש כל ענבים, סליחה, ובצד השני שמים ברזלים, עד שזה מתאזן. זה נקרא מוזניים. אם פה כתוב על המשקולת, קילוגרם אחד, אבל באמת זה רק
900 גרם, אז המוכר הוא גנב, נותן 900 גרם ענבים, והוא אומר שהוא מחר קילו. ואם פה כתוב 1100 גרם, והוא מוכר את זה בקילו, אז הוא חסיד, הוא נותן לפנים משורת הדין. הוא מוכר קילו ועוד תוספת של 10% במחיר של קילו. ואם פה כתוב קילוגרם אחד, וזה קילוגרם אחד, אז זה מוזני צדק. זאת אומרת, מה זה צדק? צדק זה היושר. לא מדי הרבה, ולא מדי קצת. בדיוק, מוזני צדק. כלומר, צדק זה צדיק, ישר. צדקה זה צדק. אני חייב משורת הדין לתת צדקה, לעזור לחברים, להלוות למי שצריך, ומי שחושב לא ככה, הוא בליעל, ואני אסביר גם למה. בואו נמחיש את זה בצורה פשוטה. אנוכי, כל אחד מאיתנו. לפני הרבה שנים, נער צעיר, בן 19, בן 20, אין מקצוע, אין פרנסה, לא יודע כלום מהחיים שלו, מה יהיה איתו, איך יהיה, מה מומי. 3-4 חודשים, חצי שנה, ההורים עוזרים קצת, נותנים כסף לסחירות של דירה ועוד כמה דברים, וככה זורקים נער קטנצ'יק בן 20 או 20 וחצי, עם ילדה קטנה בת 19 וחצי, לעולם הגדול. ובעזרת השם, יוולדו ילדים, ויגדלו, ומה תעשה איתם? איך תפרנס אותם? איך תקנה להם אוכל? איך תקנה להם בגדים? איך תסיק את הבית בחורף שהם לא ימותו מקור? ואם תמות, מה יהיה עם הילדים שלך? התשובה שלי תהיה כזו. אם חתול נדרס בכביש, אז באמת, הגורים שלו ימותו ברעב, אין מי שיטפל בהם. אני, רבותיי, אני לא חתול. אם חס ושלום, חס וחלילה, על כל סוננו שזה יקרה, אם חס ושלום אני אמות, אני לא פוחד. למה אני לא פוחד? כי יש שכנים. יעזרו ליתומים, יעזרו לאלמנה, ידאגו. נכון? לכן, מכיוון שאני חי בחברה, לא חי במדבר, לא חי בג'ונגל, אז אני בתוך החברה הולך, מוכן להסתער על פרויקטים, בית, חתונה, ילדים, משפחה, אני מסתער על זה, למה? שם יעזור. איזה יופי, עכשיו מגיעים האנשים השכונתיים שמתעסקים בצורכי ציבור באמונה, ודופקים בדלת ואומרים, רב חנוך, השכן שם, אתה יודע, מהרחוב ממול בצד שמאל למעלה בקומה שלישית, נפטר. השאיר אישה עם 5 ילדים נבח. טוב. אני מוציא 2 שקלים, נותן להם. מה 2 שקלים? 10,000 שקל, אנחנו עושים קרן על כל אחד ואחד מהילדים, כל אחד מהשכנים, כל אחד מהרחוב צריך לשים 10,000 שקל. אנחנו חייבים קרן. מה קרן שמרת ברן? מה אני חייב? קח 10 שקל, עזוב אותי. קרן! 10,000 שקל, אתה שומע? אני חייב לשכן שם מקומה חמישית, נכון, הוא התפלל איתנו בבית הכנסת. כן, אתה חייב לו. למה אתה חייב לו? למה אני חייב לו? למה אתה חייב לו? נזכיר לך נשכחות. אתה זוכר שפעם התחתנת? כן. אמרו לך, חברים, ואם תמות, מה יקרה? אמרת, אני לא מפחד. אם אני אמות, יש חברים. איזה יופי! על סמך זה התחתנת, נכון? ועכשיו אתה לא מת. ברוך השם, עוד 100 שנה לא תמות. אבל מישהו אחר כן מת. אם אתה עכשיו לא עושה בשבילו קרן, אז אתה שקרן. מה אמרת שאם אני אמות, יש מי שיטפל? אף אחד לא מטפל. אם אתה לא מטפל, למה שמישהו אחר יטפל? על הצ'ק הזה שאתה רשמת, אתה עכשיו צריך לשלם אותו. ואם אתה לא עושה את זה, אתה בליעל. אתה בן בליעל. אין לך, אתה חסר עול. אתה חייב ליישר קו עם הדרישה האלמנטרית. ולמה זה עבודה זרה? הרי בסך הכל, אותה מילה, בליעל זה כמו עבודה זרה. אז אני אגיד לכם למה. יש פסוק שאומר, לא יהיה לכם אל זר. אומרים חז"ל, מי זה אל זר? בתוך הגוף שלנו יש אל זר. מי הוא? הגאווה. מי זה הפושטים האלה כאן, הקטנים האלה על ידי? מי הם? הלו, תפסיק ככה להסתכל מלמעלה למטה על כולם. מה זה הגאווה הזאת? לחשוב שיש לך 50,000 שקל בכיס, ומישהו אחר צריך, ואתה שומר את זה לעצמך, כי אולי יקרה לו משהו, אולי הוא ימות, אולי הוא יקרה טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. רק אני ואפסי עוד, אני מסודר עם הכסף שלי, זה אל זר. אתה לא עובד את הקדוש ברוך הוא, אתה עובד את הארנק שלך, ואת הכסף שלך, ואת האשליות שלך, ואת הדמיונות שלך.
מה באמת צריך לעשות? אני לא אומר שכל מי שדופק בדלת צריך מיד לפתוח לו את הארנק ולתת לו את הפעמות של שבת ואת הנעליים ואת השעון ואת המכנסיים ואת המשקפיים. לא, לא, לא. אפשר להשאיר לעצמך גם משהו. אבל יש שולחן ערוך. יש הלכות צדקה מפורשים. מה חייבים וכמה חייבים ואיך חייבים ולמי חייבים. וכשאנחנו נשב ונחליט שאני בעצמי השולחן ערוך שלי, ואני פותח את הארנק ומחליט כמה יש לי וכמה אני אתן ולמי אני אתן ומתי אני אתן, ואני עם הקונטרול, בלי על. אין עול מעליך. אתה לא מבין שהקדוש ברוך הוא מזן ומפרנס את כולם ועושה חסד לכולם ונותן לכולם. כשבא אליך גבאי צדקה ומבקש צדקה, אל תיתן לו עצות. היה לי אבא, זיכרונו לברכה. הוא היה ציני. של פעם כזה, מהאנשים כאלה של פעם. הוא היה מדי פעם עוזר קצת לגבאי של צדקה של בית הכנסת לאסוף. היה פעם איזה יתומים, איזה אלמנה, או צריך לשלוח איזה מישהו לאמריקה לניתוח חשוב. אז הוא היה עוזר. אז הוא הגיע פעם למישהו לבקש את התרומה הקבועה, זה כמה אנשים היה שם בכפר רטה של פעם. הוא ביקש כמה, ביקשו שם 5 לירות מכל אחד, 20 לירות, לא יודע מה. אז האיש הזה, ככה הוא סיפר לי אחר כך, האיש הזה אמר לו, תלך אל זה ותדבר עם זה. אז אבא שלי אמר לו, כשאתה נוטל ידיים, אז אחר כך תרים את הידיים למעלה. מה הוא רצה? עשו ידיכם כאילו שבוך, הוא אמר, מה רצית? פשוטק. אחרי זה יומיים שלושה הוא פוגש אותו, אומר לו, תגיד לי רבוי זרע, כשאני אמרת לי לטול ידיים, להחזיק את הידיים למעלה, מה התכוונת? מה רצית? אומר, תשמע, פשוט מאוד, אני רציתי לא להישאר לך חייב. אני באתי ובקש לך כסף, נכון? אז נתת לי עיצה. זה לא ביקשתי ממך, נתת לי עיצה בחינם, אז החזרתי לך עיצה. זה הכל כדי לא להישאר חייב לך. אתה רצוי את הידיים שישפך לך ידיים, שלא ישפך, תעשה מה שאתה רוצה. בקיצור, אתה תפסיק לתת עיצות, מבקשים לך כסף, תן כסף, זה הכל. הבנת? יפה מאוד. חסידה זה עוף תמה. אומר אחד מגדולי האדמו"רים בדורות הקודמים, למה זה עוף תמה? כי חסידה, כשמבקשים ממנה תרומה, מבקשים משהו, אז היא מתחילה לדבר דברי חסד ודברי חסידות, תעזור, הקדוש ברוך הוא יעזור, וזה יעזור. אל תגיד הקדוש ברוך הוא יעזור, זה חסידה, היא עוף תמה. אל תדבר על חסד, תן מה שאתה יכול. אתם יודעים, יש סיפור בגמרא במסכת חולין, שפעם ילתה, שמעתם על גברת ילתה? וואו, ילתה. מי הייתה ילתה? האישה של רב נחמן. האישה של רב נחמן הגיעה פעם, זקן לא היה לה לעשות ככה, אז היא עשתה בלי זקן. אמר ככה, תשמע רב נחמן, כל מה שהקדוש ברוך הוא אסר, אז גם הוא יתיר משהו, נכון? אסור לאכול בשר בחלב? מותר לאכול עטינים של פרה, זה טעם של בשר בחלב. אסור לאכול חזיר? יש דג שקוראים לו שיבוטה, טעם של חזיר. אסור להתחתן עם אחות של האישה? מותר לייבם. יש כמה דוגמאות. אז היא שאלה אותו, בקיצור, יש עוד משהו שהתורה אסרה והתירה משהו כנגדו. אתם יודעים מה? להיות אפיקוירס. מותר להיות אפיקוירס? חס ושלום, חס וחלילה, חס וחלילה, חס ושלום. ואיפה כן? כשיבוא אליי מישהו ויבקש צדקה, נדבה, עזרה או הלוואה, אל תגיד לו, השם יעזור. תשנס מותניים, תחשוב איתו ביחד, איך אפשר לעזור? אל תתחיל להפיל תיקים על הקדוש ברוך הוא. כי שהשם יעזור, הוא ידע גם לפני שאתה באת, הוא לא היה צריך אותך עכשיו בשביל זה. אנחנו יודעים שהשם עוזר למי שרוצה לעזור לעצמו. אז אם כן, אנחנו חוזרים בחזרה. הלוואה זה נושא מאוד חשוב, יותר חשוב מתרומה. תרומה זה שקל, 2, 3, תן לו לחם. היום זה מושגים אחרים, כי פעם אנשים ביקשו כסף בשביל אוכל. היום אנשים בקשים כסף בשביל לבנות פרויקטים, לבנות גשר מעל חצי תל אביב, $1 טריליון הוא צריך בשביל זה, הלוואה מהבנק. אבל פעם אנשים ביקשו כסף לקנות לחם לילדים. אז מה עושים? לוקחים ממנו פיקדון. מה הפיקדון? את הפיג'מה. בערב הוא צריך את הפיג'מה. בסדר, אז תיקח ממנו את המקבט ותחזיר לו את הפיג'מה. ככה 3 ימים, הוא ייקח פיג'מה, יחזיר מקבט, ייקח מקבט, יחזיר פיג'מה, טק, טק, טק. בסופו של דבר, הוא יחזיר את השקל, בשביל שתחזיר לי בחזרה את הפיג'מה. ההלוואות והתרומות היו פעם מהיד אל הפה, באופן פשוט. אז תרומה, בסדר. הלוואה אנחנו חייבים יותר, כי הלוואה זה באמת חוזר אלינו. רק מה הבעיה? יש אנשים ראש קטן, זה יחזור אליי באמת?
אם תהיה מתחת הקבר, זה אכפת לך אם זה יחזור אליך או לא יחזור אליך? אה? אז אתה קודם, לפני שתחליט אם אתה רוצה להלוות או לא להלוות, תחליט שאתה לא רוצה שעד תאריך ההלוואה לא תשכב מתחת הקבר. תלווה ותאריך ימים. וזה נקרא שלא יהיה דבר בלי על. תפסיק לפרק מעצמך עול. אם יש לך עול של קדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא יעזור. מה שאתה צריך הוא מה שאתה רוצה, ומה שהשכן שלך צריך ומה שהשכן שלך רוצה. לכולנו הקדוש ברוך הוא יעזור. איש לרעהו יעזור. אם אנחנו נעזור אחד לשני, הקדוש ברוך הוא יעזור גם לנו. בעזרת השם, עד 120, בהצלחה.